היום אתם באים איתנו לטיול עם דמבו. שלום חברים, אני קפטן בן, תירשמו לערוץ, והיום אנחנו בסרטון מאוד מיוחד. נמצא איתי אביתר. מה שלומך אביתר? בסדר. אז האמת שאביתר הרבה זמן לא היה בסרטון בערוץ, אבל היום אנחנו הולכים לסיבוב עם דמבו והחלטנו לקחת גם אתכם. מה אתה חושב על דמבו? שהוא כלב מתוק. הוא לגמרי כלב מתוק. אוקיי, אז הדבר הראשון שאנחנו צריכים לעשות זה לשים לו את הרתמה. בסרטון הזה אנחנו קצת נדבר על כלבים וגם על דברים אישיים שלי. קודם כל נשים לו את הרתמה. אוקיי, אז בעצם המטרה של הרתמה הזאת, שבעצם המשיכה של הכלב היא לא תהיה מהקולר ואז זה יכול לעשות לו בעיות בצוואר, אלא מחלק יותר אחורי בגוף. אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם להכניס את הרגליים שלו ככה בצורה הזאת. דמבו נראה מאוד מתרגש מכל מה שקורה פה, ולהרים את זה מלמעלה. אוקיי, אתה יכול לרדת דמבו. אני סוגר פה את הקליפס ואת הקליפס השני, וזהו, אנחנו מוכנים, נצא לדרך? יאללה. יאללה, בואו איתנו. קודם כל, לפני שמתחילים, תרשמו לי עכשיו בתגובות האם יש לכם כלב או חתול ואיך קוראים לו, או לה. טוב, אז המון זמן לא צילמתי סרטון בחוץ, אני מקווה שאתם שומעים אותי טוב כי יש קצת רוח. בכל אופן, הגענו לחורשה שליד הבית שלנו, ואנחנו עכשיו נעשה עם דמבו סיבוב כאן. דמבו הוא כלב מסוג ביגל, הוא בן שנה. ביגל באופן כללי זה גזע של כלבים שהוא קודם כל יפהפה, אבל הוא מאוד מאוד אנרגטי, דורש המון תשומת לב. כמו שאתם רואים עכשיו, הוא קצת אוכל פה את העשבים, ויאללה, בואו נמשיך בטיול. אז בעצם היום רציתי לספר לכם קצת על החוויה של גידול כלב, במיוחד גור. קודם כל, אתם חייבים לדעת שלהכניס כלב הביתה זה המון אחריות. קודם כל, ברמה הבסיסית צריך להוציא אותו לפחות 3 פעמים ביום כדי שיעשה את הצרכים שלו, לדאוג לו לאוכל, אבל זה הדברים הכי קלים. הדבר הכי מסובך זה בעצם לשמור עליו שהוא לא יעשה נזקים בבית. דמבו אכל לנו כבר גרביים, נעליים, בקטנה כזה רהיטים, וזה לא בגלל שהוא כלב רע או משהו כזה, זה פשוט כל גור בדרך כלל אוכל כל מיני דברים, גם בשביל לאמן את השיניים שלו, גם כי משעמם לו, וגם פשוט כי הוא רוצה להעביר את הזמן. ובעצם יש לנו בבית כלוב אילוף, שאם אנחנו לא יכולים לשמור עליו, אז הוא נמצא בתוך הכלוב שלו, הוא יודע שזה המקום שלו, ומתי שאנחנו יכולים אנחנו מוציאים אותו, אנחנו משחקים איתו. ביגל זה כלב שבאמת דורש המון תשומת לב, הוא מאוד חברותי, הוא מאוד אוהב לשחק, הוא מאוד אוהב ליטופים ופינוקים וכל הדברים האלה. אבל מעבר לכל הבלגן, אני חייב להגיד לכם שכלב זה משהו שמכניס אור לבית, הוא כל כך ממלא אותנו בשמחה וכיף לנו לשחק איתו ולהיות איתו, וזה פשוט מדהים. תגיד אביתר, איך החוויה שלך מאז שהבאנו את דמבו הביתה? וואלה, כיף לי איתו מאוד, ואני גם אוהב המון לשחק איתו. ויש פעמים נניח שאתה צריך לקום בבוקר מוקדם להוציא אותו ולא בא לך לעשות את זה? וואלה, זה רוב הפעמים, אבל לפעמים אני קם ווואלה בא לי להוציא אותו. וכשאתה רואה אותו קם בבוקר ומקשקש בזנב כזה ובא אליך, איך התחושה? ממש כיף, זה גורם לי שאני רוצה להוציא אותו פשוט, גם אם אני לא רציתי מקודם. עכשיו, מעבר לזה, רציתי קצת לספר לכם מה קורה איתי ומה קורה בערוץ. אז קודם כל, אין ספק שזה תקופה קצת מאתגרת מבחינתי. יש לי קושי לעלות במנויים. דרך אגב, אם אתם נהנים מהסרטון הזה, אני אשמח אם תירשמו לערוץ. וגם ברול סטארס קצת ירד בפופולריות שלו, ואני חזרתי לשחק קלאש רויאל, אז אני מעלה תוכן של קלאש רויאל. אני מקווה שאתם נהנים מהתכנים האלה. כמובן שאני לא פרשתי מברול סטארס, מחר מתחילה עונה חדשה, ויהיה כמובן סרטון על הברול פס החדש, אבל מרגיש לי שבעדכונים האחרונים הם לא היו מי יודע מה. לברול סטארס זה היה מאוד
חשוב לתקן את הרנקט, והפרו-פס הזה הוא ממש נחמד, אבל אני מתגעגע לדברים כמו השיתוף פעולה שהיה עם בובספוג, עם כל המוטציות וכל מיני דברים כאלה שממש משנים את המשחק, ותוך כדי העונה אתה אוסף דברים שעושים איזה אפקט מסוים לדמויות שלך, וזה משהו שאני מקווה שיהיה בעדכון הבא של המשחק. אתמול גם ראיתי בסרטון שאלון גריני, שזה יוצר תוכן שאני מאוד מעריך, אם אתם לא מכירים אותו אני ממליץ לכם לחפש אותו ביוטיוב, אז בכל אופן הוא הודיע שהוא מפסיק לעשות סרטונים ארוכים בערוץ שלו, כי זה משהו שכנראה גוזל ממנו הרבה מאוד זמן ואולי לא מחזיר את עצמו כלכלית, וזה משהו שקצת מבאס אותי. אני יודע שזה לא פשוט להתפרנס מיוטיוב, גם אני עושה את זה בעצמי, אבל אי אפשר להתפרנס רק מיוטיוב, צריך לעשות מופעים, צריך לעשות ימי הולדת, וכל אחד בתחום שלו, כן, הוא עושה שיתופי פעולה עם חברות ודברים כאלה, אבל מאוד התבאסתי לשמוע שהוא מפסיק לעשות סרטונים ארוכים, הוא ימשיך לעשות טיק טוקים ואינסטגרמים וכאלה, אבל את הסרטונים הארוכים ביוטיוב, שזה מה שבעיקר אני אוהב לצפות, הוא יפסיק לעשות. וברמה האישית אני גם עובר כל מיני דברים. לפני איזה חודש התעלפתי בלילה, אולי אני אעשה לכם איזה סרטון על זה, ואני עובר עכשיו כל מיני בדיקות כדי לוודא ולראות שהכל בסדר ומה היה הסיבה של כל הדבר הזה. אז זה משהו שרציתי לשתף אתכם. אולי אני אעשה מתישהו סרטון שאני אספר את כל מה שקרה שם, אבל בכל אופן זה גם משהו שעובר עליי כרגע. דרך אגב, אם אתם רוצים לעזור לי ולערוץ, יש הרבה דברים שאתם יכולים לעשות, והדבר הראשון אתם כבר עושים אותו, לצפות בסרטון. זה הדבר הכי בסיסי, וכמובן שהוא מאוד מאוד חשוב. ככל שאתם צופים יותר זמן בסרטון, הוא מקבל יותר חשיפה, והאלגוריתם של יוטיוב עוזר וחושף אותו. ומעבר לזה, כמובן, אני אשמח אם אתם תתמכו בי בשופ, בברול סטארס, בקלאש רויאל, בכל המשחקים של סופרסל. הקוד שלי הוא CPTNBen. ואם אתם חוגגים יום הולדת ואתם רוצים שאני אבוא עד אליכם לעשות לכם יום הולדת ברול סטארס, צרו איתי קשר באינסטגרם. ודבר נוסף שרציתי לספר לכם, אני אומר את זה כל סרטון, אבל לא בטוח שראיתם, אני עשיתי תוכנית דיגיטלית לכל מי שרוצה להיות יוטיובר ואין לו מושג מאיפה להתחיל. יש שם את כל מה שצריך לדעת, החל מצילום, עריכה באפליקציה, גרפיקה ועוד מלא דברים. קוראים לזה יוטיוב מ-0 ל-100, אני שם לכם קישור בתיאור, תבדקו את זה. את החורשה הזאת שאנחנו עכשיו מטיילים בה אני מאוד מאוד אוהב, מכמה סיבות. קודם כל יש פה מרחב, יש פה ירוק, יש פה פרחים, אפשר לשחרר פה את הכלב אם יש כלבים אחרים, ואז הוא רץ ונהנה לרוץ איתם ולפרוק אנרגיה. ודבר נוסף שהוא גם מהותי, שבגלל שאנחנו ככה בטבע, אז לא ממש צריך לאסוף פה את הקקי של הכלב, אבל מה שצריך לשים לב, שאתם הולכים לא לדרוך על קקי של כלבים אחרים, במיוחד בלילה כשחושך, אז תמיד שאני מטייל פה בחושך אני עם פנס. תגיד אביתר, אתה ממליץ לאנשים לאמץ כלב? וואלה, זה רק אם אתם באמת יכולים לשמור עליו, ולא סתם אם הוא נראה לכם מתוק וכיף איתו. לגמרי, קודם כל זה ממש ממש כיף, אבל כלב, כמו שאמרנו בהתחלה, זה אחריות מטורפת, ואם אתם לא בטוחים, זה לא איזה מכשיר חשמלי שאם לא מסתדר לכם אתם יכולים להחזיר אותו לחנות. אם אתם לא בטוחים שאתם יכולים לטפל בו ולשמור עליו ולהוציא אותו, פשוט אל תעשו את זה. אז זה היה הסרטון שלנו, מטיילים עם דמבו בחורשה, אני ואביתר, והאמת שמאוד נהניתי לצלם אותו. אביתר, מה? איך היה לך לצלם את הסרטון הזה? וואלה, כיף, וזה גם כיף שזה עם דמבו. לגמרי, אביתר חולה על דמבו, וגם אלמוג ודניאל מאוד אוהבים אותו, וזה באמת אושר גדול. אני אשמח אם אתם תירשמו לערוץ, יש לי חלום להגיע בערוץ הזה ל100,000 מנויים. אם הגעתם עד לכאן, תלחצו על כפתור ההירשם כמנוי למטה, ואם אהבתם את הסרטון הזה, עוד מעט תהיה קישור על המסך לאחד הסרטונים הקודמים שלי. מקווים שנהנתם יאללה ביי! יאללה ביי!